שלום לכולם, כאן טום דה פי סי גיימר. לפני שנתחיל בסרטון אני רוצה להגיד לכם משהו. אני ממש מצטער שתקופה כה רבה לא הצגתי לכם סרטונים, אבל הייתי ממש עסוק בלימודים, אני באמת מצטער. ועכשיו בחופש הגדול אני אציג לכם יום יום סרטים מאוד מאוד טובים ומאוד מעניינים. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם איך לשדרג את הטאבלט שלכם לווינדוס 8 בלי שאפילו תצטרכו לקנות את הטאבלט עם ווינדוס 8. אז בואו אני אלמד אתכם איך עושים את זה. כפי שכאן אתם רואים זה ווינדוס 8 לגמרי רגיל ואפשר באמת לעשות בו הכל. אז למשל הנה נכנס לשולחן עבודה. מכאן אני יכול למשל להיכנס לאינטרנט. כפי שאתם רואים לאינטרנט, יוטיוב. למשל אני אכנס לערוץ שלי, My Channel, הנה. ובואו נראה לכם, אתם רואים למשל My Channel. אז מקווה שנהנתם, אז יאללה ביי. טוב, נו, איזה קל לעבוד עליכם. בואו אני באמת אסביר לכם מה עושים כאן. זה אפליקציה. זו אפליקציה שקוראים לה ספלשטופ, וזו אפליקציה שאתם יכולים לשלוט על המחשב שלכם, למשל אם אתם נמצאים בתוך בית קפה, בקניון, אבל כמובן עם אינטרנט, ותוכלו לשלוט על המחשב שלכם. כפי שאתם רואים למשל כאן אני שולט על המחשב שלי, אתם רואים זאת אותה תגובות, למשל אני אסגור את הזה, אני אסגור את הדף, זה יסגור לי את הדף. והאפליקציה עובדת על אינטרנט, וכפי שאתם רואים זאת אפליקציה מאוד נחמדה שקוראים לה ספלשטופ. אז בואו נראה לכם באמת איך להוריד אותה. אתם מחפשים בחנות פליי או באפסטור ספלשטופ, ואז נמצא לכם, וזו אפליקציה באמת מגניבה שתוכלו לעשות בה הכל. מקווה שנהניתם ומקווה שעכשיו תורידו את האפליקציה, אז יאללה ביי.